זכריה, מה שלומך? הכל בסדר? אה? תראה, הוא מגיע, אני אעשה לחפש את התמונה שלו. אתה, יבוא היום שלך. יבוא היום שלך, חתיכת כלב. מי, אני? כן, אתה. למה? יבוא היום שלך, יא כלב. למה? איך אתה עד, פולך. למה? אתה מביא לפה את הערבים מלמטה, תגיד לי. כן. מה, יריב אופנהיימר שלח אותך? זה אדמות שלהם. אה, זה אדמות שלהם, אתה רואה? כן, לא מוצא, תסתכל בגוגל, נשבע לך, תוצא.